I never wake up early in the morning. Don't get home too late at night. Don't believe in overworking. And I never treat a woman right. 'Cause I'm the man. 'Cause I'm the man. No matter where I am, bless me with all your light. I'm on a train, brain next connecting, then I feel blessed. But day and night, I'm on the street of the town, New York City. Let me stop, praise your name. I need room to breathe. I wanna feel your ease, I got to feel your peace. I'm screaming down on my, because money inside bleeds. I said my heart's on fire, witness all the vampires. Just like in here, and I took inspire. See that close my eyes and take a ride inside. Feel a breeze blow by, I'm getting your eye. Bob Nestor said it best, everything will be alright. Just like connect our sex and let this music take your eye. Close my eyes and take a ride inside. Feel a breeze blow by, I'm getting your eye. Bob Nestor said it best, everything will be alright. Just like connect our sex and let this. And listen to the winner, we tell you no trouble, no sound. My ear like a vacuum. איפה הכסף, מלכה? אלונה אומרת שיש לך את הכסף. אני רוצה את הכסף. איפה הכסף, מלכה? איפה הכסף, מלכה? איפה הפאקינג כסף, מלכה? אשתך חייבת כסף לחיים אבוטבול. בן אדם. זה אומר שאתה חייב כסף לחיים אבוטבול. לא. לא על השטיח, בן אדם. לא על השטיח, אוקיי? אתה רואה מה קורה? אתה רואה מה קורה? מלכה. בן אדם, אף אחד לא קורא לי מלכה, אוקיי? אתם נפלתם פה לאיש שלא נכון. אני דוד המלך, אחי. השם שלך זה מלכה, מלכה. ולאשתך קוראים אלונה. תגידו, אתם רואים את הבת על האצבע שלי? המקום הזה נראה כאילו אני פאקינג נשוי. מושב באסלה מורם, נו באמת. מה זה? הטיפוס הזה לא אמור להיות איזה מיליונר? כן, ומה אתה חושב? הוא נראה סתם איזה אפס. זה בזבוז זמן. תודה רבה לך, אידיוט. היום זה היום שלי, באמת. תזכור לי, דוד. שטיח זה היה יקר גם, נכון אחי? אחי, הוא ממש עשה את החדר. לא, הוא היה יקר, הוא היה לו שווי כספי, הוא היה יקר, נכון אחי? מה עשה את החדר? שטיח שלי. דני, אתה הקשבת על הסיפור של דוד המלך? מה? הקשבת על הסיפור של דוד?
אני שיחקתי. אוקיי, אז אין לך שום מסגרת התייחסות, דני. שכח מזה. אבי, מה? מה הנקודה שלך? אני מנסה לומר שאין שום סיבה למה אשתו של זה הנקודה שלי. אין שום סיבה למה... הנקודה שלך? אבי, מה הנקודה שלך? הרי כולם יודעים מי השם כאן, אז על מה אתה מדבר לעזאזל? אני מדבר על תוקפנות חסרת מעצורים. על מה הוא מדבר? דני, אנחנו באמצע, אתה לא מבין בזה, פשוט, בבקשה. אבי, הארס הזה שהגיע והשתין לי על השטיח שלו, אני לא יכול לבוא אליו עכשיו ולהגיש לו חשבונית מס קבלה, אוקיי? אבל... ובטח שלא על הדוס שרצה לפוצץ לי את הפנים, אז על מה אתה מקשקש עכשיו? על מה אתה מקשקש? על מה אתה מקשקש, אחי? הדוס לא קשור לעניין, אני מדבר על מתיחת קו בחול. ושאתה מתחת את הקו הזה, וכשהם עוברים לך מעבר לקו הזה, אתה לא... חוץ מזה, אחי, בוא לא נשתמש במילה דוסים, בסדר? אוקיי? יש כל מיני אנשים עם כיפות, זה לא רק דוסים, זה שנתיים, שומרי מצוות, בוא נגיד נאמנים לדת, אוקיי? בסדר? אבי, לא מדובר פה על הדוס בכלל, אוקיי? נכון. לא מדובר פה על הדוס. אני מדבר איתך עכשיו על הארס שהגיע על מה אתה מדבר? אבי, אני מדבר על זה שהוא פאקינג השתין על השטיח שלי, על זה אני מדבר. השתין על השטיח שלו? דני! אתה לא מבין בזה, תן לי לדבר עם דוד, בבקשה! אחי! הארס הוא גם לא העניין פה. על מה אנחנו מדברים פה כבר חצי שעה? אני מדבר על דוד מלכה! על דוד מלכה השני, על המיליונר! וואלה, יכולתי... בדיוק. יכולתי למצוא את המלכה הזה. בלי בעיה. זה הבן אדם שצריך לפצות אותי על השטיח. כן. זה הבן אדם. זה חדר העבודה, כפי שאתה רואה. הנה כאן כל התעודות, ההוקרות. דוד מלכה. כן, יש פה גם פרסים, תארי כבוד וכולי. אלה הם ילדיו של מר מלכה, כמו שאומרים. אמהות שונות, נתן עבודה. לא, אלה לא ילדים שלו ממש. אלה הם... בסדר, אדוני. אז אתה דוד מלכה, אני דוד מלכה, זה נפלא. כרגע אני עסוק. מה אפשר לעשות למענך? תראה, אדוני, זה מנוגע לשטיח שלי, הוא ממש עשה את החדר. אמרת לשרון בטלפון, היא אמרה לי. מה לי ולזה? טוב. חיפשו אותך, שני הטיפוסים האלה. אני אחזור שוב. אמרת בטלפון לשרון, היא אמרה לי. אני יודע מה קרה. כן? כן. אז אתה יודע שהם ניסו להשתין על השטיח שלך? אני השתנתי על השטיח שלך? אתה מתכוון, האם באת אתה באופן אישי והשתנת על השטיח שלי? אני אשאל אותך שוב, האם שלפתי את החבר שלי וכיוונתי אותו לתוך השטיח שלך? לא, כמו שאמרתי, נחמן השתין עליו. רגע, אני רק מנסה להבין. בכל פעם שמישהו פולט על שטיח, אני צריך לפצות את בעליו? בן אדם, אני לא מנסה לרמות פה אף אחד, אוקיי? אתה יודע, אני רק... אתה רק חיפשת משהו בחינם. תגיד, אתה עובד מר מלכה? תן לי להסביר לך משהו, אוקיי? אני לא מר מלכה, אתה מר מלכה. אני דוד המלך, אוקיי? וגם ככה אתה צריך לקרוא לי. דוד המלך, או המלך דוד, או קינג דיוויד, או... קופיקו, האם אתה עובד? עובד? אתה יודע שלא תמצא עבודה אם אתה הולך ככה. עבודה? טוב, אני עובד, אז לא אכפת לך. אכפת לי. לדוד המלך אכפת. זה לא יעלה על הדעת, התוקפנות הזאת לא תעלה על הדעת, כלומר, אשתך... לא מדובר כאן באשתי. השטיח הוא הבעיה שלך, אז אתה תיקח אחריות שלך. תקשיב, אני רק רוצה את השטיח שלי. אני לא הולך לחפש לך את הכבוד. חפיף. מצטער, האפסים הפסידו. אתה שומע אותי, מר מלכה? האפסים תמיד יפסידו. אתה
בטוח שמר מלכה אמר לך שאתה יכול לבחור איזה שטיח שתרצה. זה מה שהוא אמר. טוב, אז תהנה. ואולי יצא לנו להתראות שוב, דוד. כן, בטח. אם אני אעבור פה מתישהו ואני צריך להשתין. תחפשי אותי בפייסבוק. On your light, I'm on a train, bring next connecting, then I feel blessed. But the day and night, I'm on the street of the town, New York City. Let me stand, praise your name. I need room to breathe. I wanna feel your ease, I got to feel your peace. I'm screaming down on man because man inside bleeds. I said my heart's on fire, witness all of vampires. Yes, I came here and I to inspire. See that close my eyes and take a ride inside. Feel a breeze blow by, I'm getting your eye. Bob Nestor said it best, everything will be alright. It's just like connect our sex and let this music take your eye. Close my eyes and take a ride inside. Feel a breeze blow by, I'm getting your eye. Bob Nestor said it best, everything will be alright. It's just like connect our sex and let this. And listen to the wind of it and in a channel of sound. My ear like a vacuum back into boom song. Like the sun eats a jump, cursing all of them down. Rising up from the ground, growing full like the moon. Sitting up like a sea, I saw them